שלום עליכם. השבת הבאה עלינו לטובה נקרא פרשת וירא. זוהי הפרשה המובהקת המדברת בענייני אברהם אבינו, כמו שמתחילה הפרשה ואומרת: וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. זה היה יום מיוחד, אומר רש"י, יום שלישי למילתו היה. הוא עשה ברית מילה, היום השלישי זה היום הכואב ביותר. ובכל זאת יצא לפתח אהלו, כשהיה יום חם ביותר. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן נרתיקה. כלומר, הגיע למקסימום של החום. ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כי ידע שנפשו של אברהם נחשפת תמיד לקיים את מצוות הכנסת אורחים, אבל הקדוש ברוך הוא ראה שלא כדאי היום, בגלל שהוא כואב, לא כדאי להפריע לו. לכן הוציא חמה, שהיה חם מאוד, ככה אנשים לא יהיו ברחוב, וככה אברהם אבינו לא ירצה, לא יתרח לבוא ולהזמין אותם. אבל זה לא עזר. כמו שהתורה אומרת, ויר, וישא עיניו ויר, והנה, דרך אגב, וישא עיניו, כנראה השמש יותר מדי זוהרת, ולכן צריך לשאת עיניו למעלה בשביל לראות, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. וידוע שרבותינו אומרים שאלה היו שלושה מלאכים שבאו בשביל שליחות שלהם. אחת מהם לרפא את אברהם, השני בא בשביל להפוך את סדום ועמורה, והשלישי בא לבשר לשרה שבתוך שנה היא תלד בן. טוב. ואז וירוץ לקראתה מפתח האוהל וישתחו ארצה. אברהם רץ עליהם, הנה שלושה אנשים בחום הזה, ודאי שהם עייפים, הוא לא ידע שהם מלאכים, ואם כן צריך להזמין אותם מיד, בשביל להתרענן מעט אצל אברהם. והשתחווה בפניהם, אנחנו נסביר עוד בעניין זה. והוא אומר להם, אם נא מצאתי חן בעיניך אל נא תעבור, כאילו הוא מתחנן להם שלא ילכו למקום אחר. זה גם מדרכיו הטובים של אברהם אבינו, וכולי וכולי. ועוד הפרשה הזאת תומנת בה, בתוכה דברים נפלאים, עניינים גדולים, כמו למשל הפיכת סדום ועמורה. המדובר בפרשה הזאת בצורה נרחבת ביותר, שהשם רצה להשמיד את סדום בגלל שהם השחיתו את העיר והסביבה. ועוד כמובן מובא בפרשה הזאת עוד כמה דברים, כגון שהתבשרה שרה שהיא צריכה, שהיא תלד ותהיה בהיריון בו בזמן שהיא כבר בת 90. היכן ראינו שבת 90 תוכל להיות בהיריון וללדת? אז ידוע המפורסם, הדבר המפורסם בפרשה שלנו, ותצחק שרה בקרבה למור. נראה אם נוכל לזווג את כל הדברים ביחד. ובסופו של דבר כמובן הסיפור של עקדת יצחק. דרך אגב, כל זה מראה לנו את מעלותיו הגדולות של אברהם אבינו. אברהם אבינו לא היה כשאר אנשים. היה אב בכל עניין. אדם גדול מאוד, אדם הגדול בענקים נקרא. אז בוא נדבר עוד מעט ממעלותיו של אברהם אבינו. המקובלים אומרים שאברהם אבינו הוא מידת החסד. כשהמקובלים אומרים דבר כזה, זאת אומרת שההצטיינות הגדולה ביותר של אברהם אבינו הייתה בעיקר בעשיית ורדיפה אחרי החסד, לעשות אותו כמו שצריך. גמילות חסדים. כמובן צריך להבין שהיו לו מעלות רבות, אלא שמלבד מעלותה בגדלותו בכל תחום בחיים, אם זה בחוכמה, אם זה בגבורה, אם זה בזריזות, מכל הבחינות. ועוד ועוד.
אבל אברהם אבינו הצטיין בעיקר בגמילות חסדים. אמנם שאלה נשאלת, איך אדם יכול להצטיין בגמילות חסדים או בכל עניין מבלי שלמד את זה כמו שצריך בתורה? אבל לא הייתה תורה אז, והוא לא למד תורה. כל מה שאנחנו יודעים מאברהם אבינו מחוכמתו זה בגלל שכפי שרק על פי חזל, רבותינו אומרים שהוא קיים את כל התורה כולה לפני שניתנה. איך, ממי הוא למד, לא יודעים. לכן חזל אומרים, כבר הזכרנו את זה בעבר, נעשו לו שתי כליותיו כשני רבנים, כלומר מעצמו, מחוכמת עצמו, ידע איך לקיים כל מצווה ומצווה על פי חוקי התורה. טוב, אם כן, תורתו הייתה, כיוון שהוא הצטיין בה יותר מכל, הייתה תורת החסד. על פי זה אנחנו נביא מה שהגמרא מביאה במסכת סוטה בדף י"ד, שרבי סמלאי, רבי סמלאי אומר, התורה מתחילה בגמילות חסדים. איפה מצאנו גמילות חסדים בהתחלת התורה? אחרי החטא של אדם וחווה בעץ הדעת, אז נודע להם שהם ערומים, והקדוש ברוך הוא רחם עליהם ויעש להם כותנות עור וילבישם. אם כן, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עשה בהם חסד, וממנו צריכים ללמוד גם כן לעשות גמילות חסדים. אומר רבי סמלאי, לא רק בהתחלת התורה אלא גם בסופה של התורה אנחנו לומדים את מעשה החסד של הקדוש ברוך הוא. שראינו שכשנפטר משה ויקבור אותו בגיא, כלומר הוא בעצמו טיפל במשה רבנו וקבר אותו. זה גם כן חלק ממצוות גמילות חסדים. ודרך אגב, נביא לכם רמז על פי מה שכתוב בספר, אחד הספרים הקדושים, ספר הברית. ושם הוא הביא שתורה, כידוע, אם תספור את הגמטריה של המילה תורה, תף וו רש ה, תמצא שזה גמטריה 611. אבל זה בדיוק המספר של הגמטריה של גמילות חסדים. תספור נא גמילות, תמצא במילה גמילות ג' מ' י' למד וו תף, ביחד זה מסתכם ב-489. חסדים, ח' סמך ד' י' מ', מ' סופית, כמובן, וזה ביחד, זה 122. תחבר 489 ל-122, תקבל 611, בדיוק כמספר המילה תורה. אם כן, אנחנו מבינים שיש קשר כמובן, ודרך אגב, זה בא ללמד אותנו, אם רוצים, שבלי ידיעת התורה, בשביל כל אדם רגיל, והוא רוצה, נגיד, שיש לו נטייה מבחינה טבעית לעשות גמילות חסדים, כמה שיעשה אותה, הוא לא יעשה אותה בהצטיינות גדולה, בלי שלמד תורה. כי באמת התורה מלמדת אותנו הרבה, בכל מצוותיה העניין של גמילות חסדים. אבל המיוחד באברהם אבינו הוא שהוא היה מעולה מכל אדם, וידע ממש כל מה שכתוב בתורה מבלי שילמד את התורה. ולא זאת אלא, יש ללמוד גם כן כאן שהמצווה של גמילות חסדים היא גדולה כל כך שהיא יכולה לגבור על מצוות לימוד התורה. אף על פי שאנחנו יודעים שכתוב במשנה במסכת פאה ותלמוד תורה כנגד כולם, שאין מצווה שמשתווה בגדלותה ומעלתה כפי מצוות לימוד התורה, אבל לפעמים יש מקרים שהמצב שדורש גמילות חסדים, כגון לסייע למישהו שהוא נמצא במצוקה, אז אתה חייב אפילו לעזוב ולבטל את התורה בשביל ללכת ולעזור, כפי שמצאנו בדבר חזל, מה שדרשו רבותינו, שכאשר ראה אברהם את שלושת האנשים האלה שאמרנו בחום היום, אז מה כתוב? וירוץ עליהם
שהוא רץ עליהם, אף על פי שבעצם הוא היה בנוכחותו של הקדוש ברוך הוא. הרי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו בא לבקר אותו בגלל שזה היה יום שלישי למילתו, כפי שמוזכר בראשי. עכשיו הוא נמצא במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהוא הרגיש בכוח נבואתו את נוכחותה של השכינה הקדושה. אז כשאתה עומד עם הקדוש ברוך הוא, לא יבוא לך לרצונך לעשות שום דבר אחר. וגם כן השאלה האם זה מותר לך לעזוב את השם ברגע הזה, אבל הוא עשה זאת, ובזה לימד אותנו שהדין, שכשבא יש עניין של אפשרות של מצוקה לבן אדם, ואתה הולך לעזור לו, אפילו אם אתה נמצא בשעה במצב הקדוש ביותר שיכול להיות, מצווה עליך לרוץ ולטפל באנשים שנמצאים במצוקה. על פי זה דרשו רבותינו בגמרא במסכת שבת בדף קכ"ז, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. מאמר די ידוע. אמנם אפשר לשאול, שואל הבעל, בשם הבעל שם טוב, שואלים מהי נפקא מינה להלכה בשבילנו שגדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני שכינה. במה זה מתבטא בשביל אנשים פשוטים כמונו? אז הוא תראה שלפעמים הכנסת אורחים כרוכה בביטול תורה. נכון? אם כן, אתה יודע שאם אתה הולך בשביל לעזור למישהו, אותו רגע אתה הפסקת מללמוד. אז זה מלמד אותנו שזה החובה. ללכת לעזור יותר חשוב אפילו מאותו רגע של לימוד התורה. ולא זאת אלא שאברהם אבינו בדרך הנהגתו מלמדנו כיצד לבצע מצווה זו בשלמות. לדוגמה, יש הרבה דוגמאות, אבל לדוגמה נביא רק כמה דוגמאות של עניות דעתי, הם בעצם מבחר מכל הדוגמאות שאני פעם אחת ישבתי ומניתי אותם ממה שכתוב בפסוקים שלנו לפנינו. כמה דברים, 17 דברים והנהגות, 17 הנהגות שאנחנו לומדים כיצד לנהוג במצוות גמילות חסדים. אז בוא נאמר רק כמה דוגמאות לפי הזמן המוקצב לנו. לפעמים, דבר ראשון, דוגמה ראשונה, לפעמים אדם מרגיש שהוא אנוס, ואז הוא מרגיש שהוא פטור מלהתאמץ עבור מצוות החסד. בא אברהם אבינו ומלמד אותנו שצריכה להיות בכל זאת, אפילו אם אדם נמצא במצב של עייפות או אפילו קצת מחלה, מצב שהוא מרגיש שכביכול הוא אנוס והוא פטור, בכל זאת צריך להיות השתדלות מצידו עד כמה שאפשר לפי כוחותיו, אפילו באופן המינימלי ביותר, כפי שאברהם אבינו עשה כשקם, למרות שהיה כואב בברית המילה, אחרי ברית מילה שלו, ורץ בשביל להזמין את שלושת האנשים ולארח אותם. למה? כי נראו לו כעייפים מאוד שהיו הולכים בחום היום הגדול. דוגמה שנייה, כשאתה עושה את גמילות חסדים של הכנסת אורחים, ובכן אברהם אבינו מלמד אותנו לתת הרגשה טובה לאורח, דהיינו כאילו שלא אתה עושה לו את הטובה, אלא הוא עושה את הטובה בשבילך. אם הוא הסכים להתארח, אפילו צריך להגיד לו תודה. וזה אנחנו לומדים מהפסוק שכתוב על אברהם, שהוא פנה אליהם ואמר להם, אם נא מצאתי חן בעיניך, בבקשה וממקלו, מתחנן להם שיבואו אליו ושלא ילכו למקום אחר. אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. דיבר לגדול שבהם, ככה רש"י מסביר. דוגמה שלישית, צריך לרוץ לקראתו, לקראת האדם הזה שאתה רוצה לארח, כדי להראות לו שאתה רוצה מאוד לקבל אותו. כדוגמת אברהם אבינו שכתוב עליו, היה רוץ לקראתם, הוא לא חיכה עד שיבואו, אלא הלך עליהם. דוגמה רביעית, אם רוצים, צריך לשים לב לכל צרכיו של האורח. אתה מקבל אותו, זה לא מספיק, תשים לב לכל הצרכים שהוא צריך. לפעמים הוא מתבייש והוא לא יכול לבקש, אתה תשים לב למה שהוא צריך, כפי שראינו באברהם אבינו שכתוב אחרי שהכניס את האורחים, כתוב והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. כלומר, הוא עמד לראות אם חסר להם כל דבר.
בעוד הרבה הנהגות נפלאות בסיפור הזה של אברהם אבינו עם שלושת המלאכים. וכמו שאמרתי, אני מניתי פעם 17 דוגמאות שכאלה, ואני בטוח שיש עוד כמה וכמה. זה בעניין גמילות חסדים. במידת הרחמנות ואהבת הזולת, כמובן שאברהם אבינו הוא מורנו ורבנו בזה, הוא הצטיין מאוד, הרי הוא מידת החסד. ולומדים זאת מזה שהיה, איך אנחנו לומדים על הרחמנות של אברהם אבינו ואהבת הזולת? מהסיפור של הפיכת סדום ועמורה. ראה הקדוש ברוך הוא שערי סדום ועמורה אין להם זכות קיום. למה? יש כמובן הרבה מה לדבר, וכל העולם יודע את הזוועה שהייתה הולכת ונמשכת בערים האלה, שהתברכו בשפע גדול ובעושר, ובכל זאת הם היו נוראים, משחיתים אחד לרעהו, אם זה גם כן בענייני זנות ועריות, אם זה בעבודה זרה, ואם זה גם כן שגזלו אחד מן השני. ובכל זאת, אז הקדוש ברוך הוא החליט שצריך להחריב אותם. אבל כמו שהתורה אומרת, המחסה אני מאברהם את אשר אני עושה, השם אומר, הוא רוצה להגיד לאברהם שהוא עומד עכשיו להפוך את סדום. אשר על כן הוא שלח אפילו מלאך מיוחד בין שלושת המלאכים האלה שבאו אצל אברהם, בשביל להפוך את סדום לגמרי, להחריב אותה. אבל מה אנחנו רואים? שאברהם אבינו מוכן לקום ולהתפלל על אנשי סדום, שהשם לא ישמיד אותם. ואז התגלה הוויכוח בינו לבין הקדוש ברוך הוא בתפילתו של אברהם, ואומר לו, ואולי יהיו 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעת לכל המקום בעבורם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם תמצא 50 אין בעיה, אני מוחל להם. מה עם 45? גם כן, תמצא 45 צדיקים, אני מוחל להם. מה עם 40? מה עם 30? מה עם 20? מה עם 10? אומר לו השם, אפילו אם תמצא רק 10, אני אמחל להם. ויש במדרש שאפילו אם היה אדם אחד צדיק, השם לא היה משמיד אותם. וכמובן לא נמצא שכזה. ולכן ההשמדה של סדום הייתה בלתי נמנעת, ממש. בפשטות יש לומר שבכל מקרה, כצדיק כרשע בעת צרה, צריך לרחם, ככה זה מה שאנחנו לומדים מאברהם אבינו, ולנסות להציל באם אפשר. לא חשוב אם האדם שומר מצוות, לא שומר מצוות, נמצא במצוקה, אתה חייב לקום ולהציל אותו. ואם לאו, אתה לא יכול לעזור לו, לפחות תתפלל עליו, ולחשוב שבסופו של דבר השם היודע ליבות האדם, הרי הוא בוחן ליבות וכליות, הוא יודע בדיוק, הוא יודע את צדקתו של כל אדם ולפי מעשיו. אז הוא יחליט, בוודאי דרך אגב, זה לא אומר שאם מישהו בא להורגך, שאתה צריך להפעיל את רחמך ולא להגן על עצמך. על זה חז"ל אומרים, הבא להורגך השכם להורגו, זה ברור, ואדרבה. אם אדם מתוך רחמנות או מתוך אלגנטיות, הוא רואה שמישהו מסכן לו את החיים שלו, והוא לא פועל שום דבר, הוא מנסה, כמו שאנחנו רואים דרכם של השמאלנים לצערנו הרב, בהרבה מקרים עם הערבים שלרחם עליהם, ולרחם אפילו על טרוריסט שבא בשביל לירות בנו, שלא תמהר ולהרוג אותו. זה חטאה את. מי שנוהג כך אינו אלא חוטא. מכן בינתיים הסברנו מידת רחמנותו של אברהם ומה שיש לנו ללמוד מזה. גם במידת הענווה הצטיין אברהם אבינו. הרי אנחנו רואים מלשונו איך הוא דיבר לאורחים, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך. ועוד פעם הוא אומר, כשהתפלל על אנשי סדום, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? ותסלח לי שאני ממשיך להתווכח, ואנוכי עפר ואפר. דרך אגב, מי הכריחו לומר את הלשון הזאת לקדוש ברוך הוא? אלא שאנחנו צריכים להבין שככה הוא הרגיש באמת. אברהם אבינו הרגיש שהוא עפר באפר.
ולכן הוא פונה לשם בלשון זאת, אבל זה מגלה לנו את הענבה הטבעית שלו. ועוד הרבה מעלות באיש אלוקים זה שיחלה הזמן מלמנות. ועם ישראל נודע, הרי עם ישראל זרעו של אברהם, כמו שכתוב, כי ביצחק יקרא לך זרע. אז אם כן, אפילו בעיני הגויים נחשב עמו של אברהם, עם ישראל, שכך נהג בכל הדורות, ברחמנות והרבה הרבה דברים. כמו שאמרו חז"ל, וכבר דיברנו על זה הרבה פעמים, שלוש מתנות ניתנו לישראל, רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. דרך אגב, ידוע, אומר שלמה המלך בספר משלי, שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. כלומר, ראינו עכשיו שהצדקות של אברהם אבינו היא המקסימום שבשלמות שיש בצדקות. אבל שלמה המלך אומר, גם צדיק גדול אי אפשר שימנע מלעשות איזשהו חטא, מבלי שידע כמובן. אז אם כן, האם אפשר להגיד דבר כזה גם באברהם אבינו, אחרי שגילינו עד כמה הצטיינו אותו במידות שלו? אבל האמת היא שבדבר אחד אנחנו רואים שהרחמנות של אברהם אבינו הכשילה אותו מעט בעניין של ישמעאל בנו. הרי התורה מספרת לנו בפרשה ששרה ראתה שישמעאל, הרי ישמעאל הוא הבן של הגר, והגר היא השפחה ששרה נתנה לאברהם. אבל מאיפה בעלה השפחה הזאת? חז"ל אומרים לנו במדרש שבעצם היא הייתה ביתו, היא הייתה נסיכה, היא הייתה ביתו של פרעה, שהוא רצה שעבר לילה שלם עם שרה ולא הצליח כמובן לנגוע בו, כי הקדוש ברוך הוא הופיע ואמר לו אל תיגע בה, ואם תיגע בה אז יהיה קטסטרופה בשביל כל אתה וכל העיר שלך. ואז התגלה המלך הזה, הבין שאברהם ושרה הם אנשים שהקדוש ברוך הוא שומר עליהם ומגין עליהם במיוחד, ולכן התפשר ואמר לו, למה לא אמרת לי שזו אשתך וכולי. הסיפור ידוע בכל הפרשה. ואז הוא נתן להם הרבה מתנות. בכלל המתנות, נתן את ביתו הגר לשפחה בשביל שרה. אותה שפחה נתנה שרה בראותה שהיא עקרה ולא מביאה ולא יולדת, אז היא נתנה אותה לאברהם שיתחתן, שיקח אותה לאישה והיא תלד, ואז היא שרה בעצמה תיבנה ממנה. כך כתוב בתורה. באותם הזמנים היה אפשר, הדברים האלה היו אפשריים. אבל בינתיים גדל ישמעאל וגם יצחק נולד, ואז ראתה שרה שיצחק יושב בנוכחותו של ישמעאל, והתורה אומרת, והנה יצחק מצחק, שישמעאל היה מצחק עם בנה יצחק. והצחוק הזה, המצחק הזה, רבותינו דרשו שזה מדובר בעבודה זרה, מדובר בכמה דברים לא הכי טובים. אז מיד הבינה שזה סכנה גדולה בשביל הבן שלה, לקלקול ברור מצד ישמעאל. ואז היא פנתה לאברהם בעלה ואמרה לו בהוראה גמורה, אמרה לו, ותאמר שרה אל אברהם, גרש את האמה הזאת ואת בנה. היא מצווה על אברהם שיגרש את בנו, שסוף סוף הוא בנה, הוא ישמעאל הבן של אברהם. נכון שהוא בן השפחה, אבל הוא בנו של אברהם. איך הוא יעשה את זה? אז זה הרע בעיניו מאוד. צד אחד הוא הכיר ועריך הרבה את שרה, הוא ידע בחוכמתה הגדולה וכוחותה כמובן הנעלים, אבל עד כדי כך היה קשה לו. ואז התורה מגלה לנו שביומר השם אל אברהם, אל תכעס על שרה, אמר לו, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרע. מהפסוק הזה אנחנו לומדים שבעצם יצחק הוא הזרע האמיתי של אברהם אבינו, שממנו יצא עם ישראל. ישמעאל זה בן השפחה, עכשיו היא רוצה שיגרש אותם. השם אומר לו, תעשה כרצונה. מזה למדו חכמנו
שכושר הנבואה, כוח הנבואה של שרה, היה למעלה מכושר נבואתו, מכוח נבואתו של אברהם אבינו. יפה. אז אם ככה אנחנו נשאל שאלה. קודם כל, איך אפשר דבר כזה שישמעאל? הרי ידוע שישמעאל, התורה אומרת, והוא יהיה פרא אדם, ידו בת כל ויד כל בו, ועל פני כל אחד ישכון. כלומר, הוא היה גרוע. אבל הוא הבן של אברהם בכל זאת, דמו של אברהם בנפשו של ישמעאל. אז מה קרה? ולא רק זה, אנחנו יודעים שבעתיד, ברבות הימים, ישמעאל הוא הפך להיות שונא ישראל מובהק. איך ייתכן דבר כזה? הרי סוף סוף הוא מדמו של אברהם אבינו. החפץ חיים עליו השלום, הוא תירץ את השאלה הזאת על פי משל. מה המשל? שהוא פעם כביכול הלך למקווה כדרכו בקודש. ואז הוא שאל את הבלן, האם המים שבמקווה חמים? אמר לו הבלן, בוודאי. אני, זה ברור שזה מחומם היטב. בדק את זה החפץ חיים ומצא שהמים קרים. אמר לו, איך אתה אומר שחיממת? אנחנו לא הבין. אז הסביר לו החפץ חיים בעדינות, אמר לו, אם הדוד שממנו יוצאים המים שאתה שופך אל המקווה, אם המים שיש בדוד הם פושרים, קודם כל אם הם חמים, אז תדע לך, כשאתה שופך אותם לתוך המקווה, אז המים נהיים פושרים. ואם המים שבדוד היו פושרים, אז המים שבתוך המקווה יהיו קרים. תעיינו היטב במשל הזה, וזה מראה לנו שהכל תלוי. הרי הוא בא מאברהם, הרי ישמעאל בא מאברהם אבינו. אבל עדיין לא לשכוח שמאיפה נשפך המים הזה שנקרא ישמעאל. מי אמא שלו שהיא הגר? והגר הייתה בעולם שבו שולטים הכוחות החיצוניים והטומאה הייתה גדולה. הרי בוא ונזכור שהקדוש ברוך הוא דרש מאברהם אבינו לצאת, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. ופרשו המפרשים שבעצם למה? בגלל שאיפה שהוא היה נמצא, אי אפשר לו היה להגיע לשלמות בגלל שאלה היה מקום של טומאה. לכן תלך לארץ ישראל ושם האדמה הקדושה בעצמה תפעל כדי שתוכל להגיע לשלמות המובהקת ביותר כפי שדרשנו שבוע שעבר. אם כן הבנו למה בעצם גם ישמעאל אף על פי שבתוכו בנפשו היה דם של אברהם, אבל הוא היה במקורו, במקור הקלקול, הוא בא מעולם אחר לגמרי, מהגר. אז בכל אופן שרה ראתה שיש קלקול גדול וסכנה גדולה שישמעאל יצליח לקלקל את יצחק. ושרה ידעה למה היא רצתה בן כמו של יצחק, כדי להקים אומה מיוחדת לקדוש ברוך הוא. אמנם אפשר לשאול, אז דווקא אולי יצחק הוא זה שיתקן את ישמעאל. חששה שרה שלפני שיצחק יצליח לתקן את ישמעאל, ישמעאל יצליח לקלקל את יצחק. כי ידוע שהכוח של הרע הוא הרבה יותר חזק מהכוח של הטוב. כפי מה שאמרו רבותינו על היצר הרע, לולא הקדוש ברוך הוא מסייעו, אינו יכול לו. כלומר, על פי הטבע קשה מאוד להתגבר על היצר הרע. הרע הוא קשה מאוד. רק הקדוש ברוך הוא עוזר למי שעושה מה שיכול. אבל זה עניין אחר. עכשיו, שרה אמנו לא רצתה להסתכן. וכיוון שקורא הדורות מראש, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא, שיודע ליבות וכליות, שיודע מה יהיה העתיד של האדם, הוא ידע את עתידו של ישמעאל. אמנם ידוע שחזל אומרים שהמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא בשעה שישמעאל, כשגורשו הגר וישמעאל, והגיע ישמעאל למצב של סכנת נפשות, ואז פנו, אז רצה הקדוש ברוך הוא לעזור לו. באו המלאכים, אמרו לו, איך אתה עוזר לאדם שעתיד לעשות צרות גדולות לעם ישראל? אמר להם, אני דן את האדם לפי עכשיו, ועכשיו הוא צדיק.
אף על פי שידע הקדוש ברוך הוא שביום מן הימים הוא יהיה לשונא ישראל גדול, בכל זאת, זוהי דרכו של הקדוש ברוך הוא. לכן פנה לאברהם ואמר לו, שמע בקולה. למה? כי ביצחק יקרא לך זרע, ולא רוצים לקחת שום סכנה. אברהם אבינו הבין זאת, אבל בינתיים ראינו שהרחמנות שלו כמעט והכשילה אותו, בזה שהרע בעיניו העניין לגרש את ישמעאל. ובוודאי שאחרי שהבין זאת, ודאי שאברהם אבינו שם לב, אי אפשר להגיד שהוא לא שם לב לחינוך של הילדים שלו. הוא חינך טוב גם כן את ישמעאל. כל יוצאי חלציו חונכו בדרך טובה בסיועה של שרה. כמו שכתוב, כמו שהפרשה שלנו מעידה, ואומרת, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. ודרך אגב, נשאל שאלה, מה המילה הזאת אחריו באה לומר לנו? מה אנחנו לומדים מזה? הרי, כי עוד פעם אני חוזר על הפסוק, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו לעשות אחריו, לעשות צדקה ומשפט. כלומר, הוא חינך את כל יוצאי חלציו ללכת בדרך הצדק והמשפט הנכון והאמת. אבל כפי ששאלתי, מה הוסיפה המילה הזאת אחריו ללמד אותנו? ראיתי פירוש שאברהם אבינו ודאי שהקפיד לבדוק עצמו היטב במעשיו כדי להיות דוגמה בעצמו לבניו, ולא כאותם הורים, צערנו הרב, שדורשים מהילדים הרבה דברים, אבל הם בעצמם לא שמים לב לעצמם. העיקר שהבנים שולחים את הבן לישיבה והוא יושב בשקט עושה מה שהוא רוצה. זה לא הדרך. הדרך הראשונה היא שהאבא והאמא צריכים לדקדק במעשיהם כדי לשמש דוגמה לילדים. וזה היה המקרה של אברהם אבינו. זה בוודאי שהוא היה, אי אפשר לחשוש שאברהם אבינו לא חינך את יוצאי חלציו בדרך הטובה ביותר. אבל על כל פנים, אנחנו מבינים שמהסיפור שמובא בפרשה שלנו אודות ותצחק שרה בקרבה למור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, כשנתבשרה שרה שהיא תהיה בהיריון והיא בגיל 90, אז התורה אומרת ותצחק שרה בקרבה. כלומר, הפשט אומר שכאילו לא האמינה כל כך. אז זה טעות גדולה. ואז מה אומרת התורה? ויאמר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור? צחקתי. ואז כשפנו אליה, היא אמרה, פחדה מסכנה מתוך יראה, ואמרה, ותאמר שרה, לא צחקתי. כלומר, חישה ושקרה. אז קודם כל שאלה ראשונה, למה הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם שרה? הרי רק מקודם אמרנו ששרה היה לה כוח של נבואה הרבה יותר מאברהם אבינו. ואם כן, למה השם פונה לאברהם, למה שרה צוחקת? שזה חולשה, כביכול, במידות שלה, שלא האמינה מספיק. אז שיפנה לשרה, למה הוא פונה לאברהם? בשם רבי ישראל סלנטר פירשו, שבעצם הסיבה למה השם פונה לאברהם, כי האשמה שאנחנו מוצאים כאן בעניין של שרה שהיא צחקה, כלומר לא האמינה מספיק, האשמה היא באברהם. כי הוא היה צריך להיות לתת דוגמה לאשתו. לתת דוגמה לאשתו שצריך שתהיה אמונה מוחלטת. ואם שרה טעתה בכך ונכשלה, זה סימן שלא קיבלה דוגמה מספקת מבעלה. משל למה הדבר דומה? אומר רבי ישראל סלנטר, תאר לעצמך אדם נכנס לבית המבשלות, במקום איפה שהם מבשלים, וראה שהמשרתת באותו בית לא נזהרת כל כך, היא מבשלת, אבל לא נזהרת כל כך בענייני כשרות. אומר רבי ישראל סלנטר, אם אתה מוצא דבר כזה, סימן שבעל הבית אשם, לא המשרתת. למה? שכנראה הוא לא דקדק. כיוון שאם הוא היה מדקדק, אם הוא היה מדקדק, אז ממילא גם אשתו הייתה מדקדקת, וגם המשרתת הייתה מדקדקת.
הצרה היא בגלל שהוא מקל. אז באופן אוטומטי גם אשתו מקלה, וגם המשרתת עוד יותר פי כמה היא מקלה. כיוון שהמשרתת רואה זאת את הדוגמה משניהם. אבל אם בעל הבית היה מקפיד, גם אשתו וגם המשרתת היו מקפידים. זה המשל. ואם כן בנמשל, אם צחקה שרה, האשמה באברהם אבינו, שלכאורה גם הוא בטח, בוודאי, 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 שלא נזהר בנבואה איזה פעם. תמיד ודאי אי אפשר למצוא בו שום פגם, אבל כפי שאמרנו, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. הרי גם בזה אברהם אבינו אולי לא שימש דוגמה מספקת. ככה מסביר רבי ישראל סלנטר, זה לא פירוש שלי. ולכן התוצאה הייתה שגם היא צחקה. כי הרי גם אברהם אבינו צחק, רק רבותינו מסבירים שהצחוק של אברהם שונה מצחוקה של שרה אמנו, לא ניכנס בזה. אבל בינתיים זה מלמד אותנו עד כמה החובה של כל איש, אב המשפחה, לדקדק בביתו דקדוק גדול בכל עניין. וככה לא ילמדו אנשי ביתו להקל. ולכן דיבר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ויאמר השם לאברהם, למה זה צחק שרה ולא לשרה? כי האשמה הייתה באברהם אבינו. עוד שאלה קטנה נשאלו, בזה אנחנו נסיים. למה שרה נכשלה בשקר? הרי מתוך פחד, כשאמר לה, למה צחקת? למה צחקה שרה? אז היא אמרה, לא צחקתי כי היא יראה, אומרת התורה. לא צחקתי כי היא יראה. אמנם לא ראו אותה צוחקת, כי הפסוק בפירוש אומר, ותצחק שרה בקרבה למור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. אז על זה הקפיד עליה הקדוש ברוך הוא. ואז כשאמרו לה למה צחקתי, אומרת בתומר שרה, לא צחקתי, הכחישה, כי היא הראה. כלומר היא עושה תשובה, אבל התשובה הזאת היא רק מתוך יראה. בעל השפת אמת מסביר שהאמת היא ששרה אמנו חזרה בתשובה מיד בעניין זה, אבל זו הייתה תשובה לא מושלמת, כי זו תשובה מיראה. לכן בא אברהם אבינו ופונה אליה ואומר, לא, כי צחקת. אז יש לנו כאן צחוק מצד היראה של שרה, והתגובה של אברהם אבינו שאומר לה, לא, לא נכון, צחקת. דהיינו שצריך, מה הוא מתכוון? אומר השפת אמת, שאברהם מתכוון ששרה תשוב בתשובה שלמה מאהבה. עכשיו יש צחוק ויש צחוק כידוע. יש צחוק שמראה לגלוג או חוסר אמונה, אבל יש צחוק של שמחה. זה מה שהתכוון אברהם אבינו. אם הצחוק שלה יהפוך לצחוק של שמחה, זה יהיה ניכר שזה תשובה מאהבה. ואז מה יקרה? אפילו אם יש לה זדונות, כפי שהגמרא אמרה לנו במסכת יומא באיזשהו דף שמה, שהזדונות נהפכים לזכויות. ולכן אמרה שרה, לכן אברהם אמרה שרה אחר כך, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. אבל התכוונה כבר לצחוק הזה של שמחה, שזה הפך את המכשולה לזכויות. נסיים בזה, אם כי יש כל כך הרבה עדיין בפרשה הזאת שניתן ללמוד ממנה תורה שלמה במידות טובות ומעשים טובים. השם יזכנו. שבת שלום.